אזהרה. הסרטון הבא עשוי לכלול תכנים מטרידים, תיאורים מפחידים ואפקטים קוליים חזקים או פתאומיים. התוכן מיועד לקהל בוגר ועלול שלא להתאים לכל הצופים. הצפייה היא באחריותכם בלבד. בוקר טוב, שבו בבקשה. לפני שנתחיל, אני רוצה לוודא שכולכם מבינים כלל אחד פשוט. אם במהלך ההדרכה הזאת יופיע על אחד המסכים תצלום אמיתי ולא מצונזר של פני האנומליה, אל תנסו לכבות את המקרן, אל תנסו לעצום עיניים, ובטח שאל תנסו לברוח. בשלב הזה כבר לא יהיה לזה שום טעם. הפריט שנלמד עליו היום הוא SCP-096, סיווג אוקליד. הכינוי הלא רשמי שלו בקרב אנשי הצוות הוא האיש הביישן. אני ממליץ בחום שלא לתת לכינוי הזה להטעות אתכם. SCP-096 מוחזק בתוך תא אטמובת 60 ותא אטום לחלוטין. קוביית פלדה בגודל 5 מטרים על 5 מטרים על 5 מטרים. פעם בשבוע נבדק כל סנטימטר בתא. כל סדק, חור או פגיעה במעטפת נחשבים אירוע ביטחוני. אין בתוך התא מצלמות, אין חלונות, אין משקפות, עדשות או אמצעים אופטיים מכל סוג. אנחנו עוקבים אחר נוכחותו באמצעות חיישני לחץ וגלי לייזר בלבד. הסיבה לכך פשוטה. אסור לראות את הפנים שלו. לא ישירות, לא בסרטון, לא בתצלום. אפילו לא כשמדובר בדמות קטנה ומטושטשת ברקע של תמונה אחרת. מספיק שתראו את פניו פעם אחת, והוא ימצא אתכם. תיאור האנומליה. SCP-096 הוא יצור דמוי אדם בגובה של כ2 מטרים ו38 סנטימטרים. מבנה גופו כחוש בצורה קיצונית, כמעט שאין עליו מסת שריר, והוא נראה כאילו לא אכל במשך שנים. הזרועות שלו ארוכות באופן לא טבעי, כל אחת מהן מגיעה לאורך של כ1.5 מטר. העור שלו לבן לחלוטין, כמעט חסר צבע. אין עליו שיער גוף. הלסת שלו מסוגלת להיפתח עד פי 4 מלסת אנושית רגילה. גם העיניים שלו חסרות פיגמנט. אנחנו עדיין לא יודעים אם הוא מסוגל לראות. האמת היא שזה לא ממש משנה. הוא לא צריך לראות אתכם כדי לדעת איפה אתם נמצאים. ברוב הזמן, SCP-096 אינו אלים. חיישני הלחץ מראים שהוא מבלה שעות בהליכה איטית לאורך הקיר המזרחי של התא, הלוך וחזור, הלוך וחזור. לפעמים הוא יושב בפינה, לפעמים הוא עומד בלי לזוז. הוא אינו מגיב לקולות, לנוכחות אנשי צוות מעבר לקיר או לשינויים בטמפרטורה. אבל ברגע שאדם כלשהו רואה את פניו, ההתנהגות שלו משתנה. האדם שראה אותם מקבל מרגע זה את הסימון SCP-096-1. SCP-096 עוצר. הוא מכסה את הפנים בידיים, ואז הוא מתחיל לבכות. לא נהמה של חיה, לא שאגה של מפלצת. בכי אנושי. צעקות, יבבות ומילים שאי אפשר להבין. במשך דקה או שתיים הוא נשאר במקום, מתפתל וצורח, כאילו הדבר הנורא ביותר בעולם הוא עצם העובדה שמישהו יסתכל עליו. ואז הוא מתחיל לרוץ. המהירות שתועדה משתנה בהתאם למרחק מהמטרה. במקרים מסוימים הוא נע במהירות של 35 קילומטרים בשעה. במקרים אחרים הנתון הושחר. מסיבות ברורות. קירות אינם עוצרים אותו. דלתות משוריינות אינן עוצרות אותו. נשק כבד מאוד עבד אינו עוצר אותו. לא משנה אם SCP-096-1 מסתתר בבונקר, במטוס, מתחת לאדמה או בצד השני של כדור הארץ, SCP-096 יודע בדיוק היכן הוא נמצא. כאשר הוא מגיע למטרה, הוא הורג אותה ושאר התהליך נמחק מהתיק. בכל המקרים שתועדו, לא נשאר מן הקורבן שום שריד. לאחר מכן, SCP-096 יושב למשך כמה דקות. הנשימה שלו נרגעת, הבכי נפסק, והוא חוזר להיות שקט. כאילו שום דבר לא קרה.
כדי להבין למה התקבלה הבקשה להשמיד את SCP-096, נקשיב לחלק מעדותו של מפקד צוות החילוץ הראשון שנתקל בו. הקפטן היה האדם היחיד בצוות שלו שלא ראה את הפנים. קפטן, תאר בבקשה את המשימה. משימות איסוף ראשוניות תמיד מחורבנות. אתה נשלח לתפוס משהו שאף אחד לא באמת מבין. אנשי השטח נותנים לך כמה שורות של מידע, וגם אז יש סיכוי טוב שהם מסתירים ממך חצי מהסיפור. אמרו לנו רק, תעטפו אותו ותביאו אותו. אף אחד לא אמר לנו שאסור להסתכל על הדבר הארור. מה קרה כשהגעתם אליו? הגענו עם 2 מסוקים, אני והצוות שלי בראשון, צוות גיבוי ורופא בשני. זיהינו את המטרה בערך 2 קילומטר צפונית למסלול שלנו. הוא עמד עם הגב אלינו. אני מניח שאם הוא היה פונה לכיוון שלנו באותו רגע, אף אחד מאיתנו לא היה חוזר. נחתנו בשלג, הטמפרטורה הייתה הרבה מתחת לאפס. היצור היה עירום לחלוטין, והוא אפילו לא רעד. התקרבנו אליו. אחד החיילים התכונן לחסות לו את הראש בשק. באותו רגע הרופא התקשר אליי. הסתובבתי כדי לענות, וזה מה שהציל אותי. בזמן שהגב שלי היה אליו, היצור הסתובב. כל שאר הצוות ראה את הפנים. ואז הוא נכנס למצב של מצוקה? כן. סליחה. לרגע שמעתי שוב את הצרחות. קח את הזמן. הוא התחיל לצרוח ולבכות. וזה הדבר שהכי קשה להסביר. זה לא נשמע כמו מפלצת, זה נשמע בדיוק כמו בן אדם. כאילו מישהו שבר לו משהו בפנים. אנחנו עדיין ניסינו להבין מה קורה, ואז הוא תפס את אחד החיילים. הוא הרים אותו כאילו לא שקל כלום, והוא תלש לו את הרגל. החייל צרח לעזרה. כולנו פתחנו באש. ירינו בו שוב ושוב. חתיכות בשר עפו ממנו. פגענו בחזה, בבטן, בכתפיים. זה לא הזיז לו, אפילו לא קצת. לפי הדוח, השתמשתם גם במשגר נגד טנקים. כן, ראיתי את הנשק הזה פותח טנק כאילו הוא עשוי מקרטון. פגענו בו ישירות. חצי מהגוף שלו נעלם, והוא אפילו לא מצמץ. אבל נגרם לו נזק משמעותי? נזק? לא נשארו לו איברים פנימיים. לא נשאר לו כמעט דם. חלק גדול מהגוף פשוט לא היה שם. אבל העצמות שלו נשארו שלמות. והוא המשיך. הוא המשיך להרוג את האנשים שלי עם חצי פלג גוף. כמה תחמושת נורתה לעברו? לפחות 1,000 כדורים. המקלע במסוק ירה עליו במשך 20 שניות רצופות. 600 קליעים בקוטר חצי אינץ'. 600. זה לא הזיז לו את הביצה השמאלית. כשהגיבוי הגיע, כבר לא נשאר מהצוות שלי שום דבר. הם הצליחו לחסות לו את הראש, וברגע שהפנים שלו הוסתרו, הוא פשוט התיישב. זה הכל. אחרי כל מה שעשה, הוא ישב בשלג, כמו ילד עייף. העלינו אותו למסוק, והבאנו אותו לכאן. עד היום אני לא יודע איך לא ראיתי את הפנים שלו. אולי אלוהים רצה שאחיה. המנוול. הכנו ציור, המבוסס על תיאור פניו. האם תרצה לראות אותו? לא. אחרי ששמעתי את הצרחות שלו, ואת הצרחות של האנשים שלי, אני לא צריך לתת פנים לקול הזה. לא. פשוט לא. לאחר שהקפטן יצא מהחדר, הרופאה שניהלה את הראיון הגישה בקשה רשמית להשמיד את SCP-096. הבקשה לא נבעה רק מכך שקשה לכלוא אותו. הבעיה האמיתית היא שאי אפשר לדעת כמה תמונות שלו כבר קיימות בעולם. תמונה אחת, פיקסל אחד, פנים בגודל של כמה נקודות ברקע של צילום הרים ישן. וזה מספיק כדי להתחיל תגובת שרשרת שתסתיים במאות או באלפי הרוגים. ניסוי 096-1. למרות הסיכון, הקרן הייתה זקוקה למידע נוסף. לכן דוקטור דן קיבל אישור לבצע ניסוי. המטרה הייתה לבדוק אם מרחק, עומק ולחץ קיצוני מסוגלים לעצור את SCP-096. הנבדק היה D9031. בן 32, עבריין מורשע ואומן קעקועים לשעבר. הוא הוכנס לצוללת המסוגלת לעמוד בלחץ של מעמקי האוקיינוס. הכלי הורד לתעלת טונגה מול חופי ניו זילנד. עומק סופי 10 קילומטרים ו800 מטרים. עצרנו, מה עכשיו? אתה מרגיש בסדר? בחילה? סחרחורת?
כואבות לי האוזניים. זה צפוי. משמאלך נמצא מיכל פלדה. פתח אותו. בתוכו יש תיקייה עם כמה תצלומים. הבט בתמונה הראשונה ותאר מה אתה רואה. שום דבר מיוחד, חדר ריק. תניח את התמונה הפוכה בתא שמימינך ועבור לתמונה הבאה. אותו חדר, יש שם רגל, אני חושב. תתאר אותה. חיוורת, היא רזה מאוד. אפשר לראות כמעט את העצמות. קצת דוחה. תניח גם אותה הפוכה. עבור לתמונה הבאה. מה לעזאזל? תתאר את התצלום. זה בן אדם, נראה לי. מה זה הדבר הזה? תתאר את התצלום בבקשה. הוא לבן לגמרי. העיניים שלו לבנות. ויש משהו לא בסדר עם הפה שלו. הפה שלו פתוח יותר מדי. מה לעזאזל נתתם לי לראות? בשעה 13:32 התקבלה הודעה בחדר הבקרה. SCP-096 פרץ מתא הכלייה שלו. מסלולו הצפוי פונה מאזרחים, מצלמות ואמצעי תיעוד. קולר מעקב אפשר ללוויינים לעקוב אחר תנועתו. היעד שלו היה D9031. האדם שישב באותו רגע בתוך כדור מתכת, כמעט 11 קילומטרים מתחת לפני הים. ממינך נמצא מיכל נוסף. תפתח אותו. יש כאן דף ועיפרון. צייר את הפנים שראית. אתה רציני? צייר אותן בצורה מדויקת ככל האפשר. במשך 20 דקות צייר D-9031 את פני האנומליה. בזמן הזה SCP-096 המשיך להתקדם. דרך מבנים, דרך מחסומים, דרך כל כוח שניסה לעכב אותו. כאשר הציור הושלם, האנומליה הייתה עדיין במרחק של מאות קילומטרים. סיימתי. תכניס את הציור לתא שמשמאלך וסגור את הדלת. ומה עכשיו? תמתין. הציור הוכנס למקל אטום ושוגר אל פני המים. התצלומים המקוריים נשרפו בתוך הצוללת. 40 דקות חלפו. SCP-096 הגיע אל הנקודה שמעל הצוללת, ואז הוא התחיל לצלול. קולר המעקב הפסיק לשדר, מעומק של 9,339 מטרים. הלחץ ריסק את המשדר. אבל SCP-096 המשיך לרדת. המצלמה בתוך הצוללת הראתה שהכלי החל לרעוד. בהתחלה בעדינות, כאילו משהו נגע במעטפת מבחוץ. מה זה היה? יש משהו על החלון. לא, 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 לא. מה זה הדבר הזה? איך הוא הגיע לכאן? תוציאו אותי מכאן! בבקשה! הוא מסתכל עליי! הוא... השידור נותק כאשר מעטפת הצוללת נפרצה בעומק של כמעט 11 קילומטרים. לא נשאר זכר מדי 9031. SCP-096 אותר מאוחר יותר על פני המים. הוא ישב בשקט. צוות האיסוף כיסה את ראשו והחזיר אותו למתקן ללא התנגדות. הציור שהכין הנבדק נמצא בשלמותו. נערכה בדיקה מהירה. צפייה בציור אינה מפעילה את תגובת האנומליה. רק תיעוד אמיתי של הפנים, רק תמונה, רק סרטון, רק שבריר שנייה שבו אדם מביט במקום הלא נכון. וזה הדבר שאתם נדרשים לזכור. SCP-096 אינו צד אנשים מפני שהם אימו עליו. הוא אינו פועל מתוך רעב. הוא לא מחפש בריחה, נקמה או חופש. הוא הורג מסיבה אחת בלבד. מישהו ראה אותו. בתום הניסוי אושרה הבקשה להשמיד את SCP-096. פרטי המבצע הושחרו, אבל עד לביצועו, כל תמונה לא מזוהה היא סיכון. כל קלטת ישנה, כל צילום לוויין, כל סרטון מטושטש שנמצא ברשת. ואם יום אחד תראו בתמונה דמות לבנה, גבוהה ורזה, עומדת רחוק ברקע, אל תגדילו את התמונה. אל תנסו להבין מה אתם רואים. ואל תסתכלו על הפנים, כי ברגע שראיתם אותן, הוא כבר בדרך. השיעור הסתיים. אתם רשאים לצאת. אחד בכל פעם. השיעור הסתיים. אתם רשאים לצאת. אחד בבקשה.